באים ימי הקיץ המתוק, שטופי שמחה אנחנו מחכים. היום ארוך, הלילה עוד רחוק, אך כבר אנחנו מתחילים לדרוך. היספיק לנו הקיץ, היספיק הוא החיים. אנו הילדים השקטים שבעולם, הילדים המתים, באמצע משחקנו בחצר, בעיצומה של החדווה הכי גדולה והתרוננות הלב, נלקחנו והושלחנו לבור! אומרים שקיץ עכשיו, אומרים שעל שפת הים הגלים עוד מזים קצף, חנויות הממתקים פתוחות, וכל צוף העולם האהוב מצפה רק לנו, ואנו איננו. מתי נקום? מתי נצא לאור? עד מתי נשמע ילדים אחרים צוהלים בחוץ בלעדינו? ראיתי מלאך? הוא שט בשמש וצלל וירד ולחש לי. נו, עוד זמן מועט, השעה מתקרבת, עוד ילד מת אחד ותושלם המכסה. עוד ילד אחד, עוד ילד מת אחד, אור תחיית המתים מזרח עלינו. נקום, נצחזח שיריים, נשטוף פנים, ולשמש, לים. על מתי כבר ימות עוד ילד אחד? כמה דחוף נאסלף את עמותו של הילד האחרון? הנה בא המת האחרון. אני רואה אותו. הוא מגיע. אם יקרה, הבאת את בנך למקום הנכון, היפרדי ממנו והניחי אותו איתנו. אנחנו מכירים את הרגע, אין מה לדחות את הרגע. הוא כבר מת ובשרו ירקב תוך זמן קצר. היפרדי ממנו והניחי אותו איתנו. נרדמנו. משיח המכסה מלאה. באת משיח? באת? אמור שבאת. הנס? הנס, הקם אותנו לתחייה? משיח, זמן קורה ויחלנו לך, בכדי שנוכל להתלוצץ כעת. אנא קום ועשה מעשה, הקם אותנו לתחייה. אדון משיח, אתה מתלוצץ לך כל כך הרבה מפני שאתה חי. לך טוב. אתה לא שכבת ימים קורבים בקבר, נרכבת וחיכית לתחייה. וכמה אינך מסוגל להבין לליבו של ילד. אנחנו רוצים לצאת החוצה ולשחק בחצר. קום ועשה מעשה, הקם אותנו לתחייה. משיח, למה אתה בורח מן האמת? משיח. משיח. הנה, בימי הקיץ המתוק, שטופי שמחה, אנחנו מחכים. היום ארוך,